בעולם מין ויכוח תיאורטי מי החכם ומי הפתי. ההיסטוריה תאשר שהאישה פקחית יותר מפליט. העובדה היא ממש, הגבר הוא דווקא המין החלש כל יום. מתברר שהאישה רוכבת על הגבר בלי בושה. נכון שהיא פקחית יותר, נכון שהיא פקחית יותר, נכון שהיא פקחית יותר, נכון, נכון. אדם הראשון שום בגד לא לבש, בגלל חווה מגן עדן גורש. שניהם גורשו מן הבסיס, אך היא אכלה תפוח והוא רק מסתפליט. העובדה היא ממש, הגבר הוא דווקא המין החלש כל יום. מתברר שהאישה רוכבת על הגבר בלי בושה. נכון שהיא פקחית יותר, נכון שהיא פקחית יותר, נכון שהיא פקחית יותר, נכון, נכון. ישראל יעל רץ משדה הקרב, מים ביקש והיא הגישה חלב. ישראל נרדם מבלי לפחד, לקחה את הפטיש ותקעה בו את הידת מפליט. העובדה היא ממש, הגבר הוא דווקא המין החלש כל יום. מתברר שהאישה רוכבת על הגבר בלי בושה. נכון שהיא פקחית יותר, נכון שהיא פקחית יותר, נכון שהיא פקחית יותר, נכון, נכון. אתה פוגש ילדונת חמודה ועודת, רוקד איתה מעט ומרגיש שזה הולך. אליה לחדר איתך היא עולה, פותחת את הדלת ומי עומד שם? בעלה, מפליט. החובדה היא ממש, הגבר הוא דווקא המין החלש כל יום. מתברר שהאישה רוכבת על הגבר בלי בושה. נכון שהיא פקחית יותר, נכון שהיא פקחית יותר, נכון שהיא פקחית יותר, נכון, נכון. הייתה לי נערונת עם פרצוף מתוק, פתאום לי הודיע שבדרך תינוק. כשנולד הילד חשכה עיני, אני שחרחר, ראשו בלונדיני. זה לא אני. מפליט. העובדה היא ממש, הגבר הוא דווקא המין החלש כל יום. מתברר שהאישה רוכבת על הגבר בלי בושה. נכון שהיא יותר, נכון שהיא פקחית יותר, נכון שהיא פקחית יותר, נכון, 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 נכון שהיא פקחית יותר.